אם כן, ראשי בובות, קורטים וצבע אדום הושלחו לבין רשות ההגירה בתל אביב. הושאר פתק איום, זה לא יעבור לכם בשתיקה. אנחנו כמובן מדברים על התוכנית לגרש את המסתננים, שוב, המסתננים שאינם בעלי משפחות וכו'. וממשרד רשות האוכלוסין וההגירה, נאמר, מדובר במעשה שפל כלפי עובדי ממשלה שעושים עבודתם. כן, ואני אגיד לך משהו. אולי האנשים האלה הם שוכחים שהיה פה בדרך, היה פה בגץ, נכון? ובגץ אישר את זה. בסדר. האם הם היו מעיזים, אם היו זורקים את הראשים הקרוטים ואת הצבע האדום ליד ביתם של השופטים? קודם שילחו, תראו, תראה, מי שהבהירה את זה, הרי פסק הדין ניתן בספטמבר, ופרשו את זה לא נכון, כאילו זה לא כולל גירוש ללא רצון. מי שהבהירה את זה, זה הנשיאה חיות, שגם אמרה שמרבית המסתננים הם לא מבקשי מקלט. נראה אותם הולכים מפגינים מול הבית שלה, נראה אותם עושים את הדברים האלה מול הבית שלה. אני באמת שמח שאתה מקשים פה את עיקרון חופש הביטוי ואי ההתבטלות בפני השררה, וקורא לאנשים לשים ראשים קרוטים בפתים של... חס וחלילה, אני אמרתי... זה דבר אחד. דבר שני, אני כבר רואה לאן... לא, לא, גם אני חצי בעד. אני כבר רואה לאן נושבת הרוח. אם פעם אחת שחלון נשבר בחצי מקרה, או לא במקרה של בנק הפועלים, ניסיתם לצייר את המחאה של 2011 כמחאה אלימה, עכשיו תנסו לצייר את המחאה הזאת, שלא משנה מחשבים אליה, כמחאה אלימה. זה מיצג אומנותי. הם התכוונו שקורטים את הראשים של המסתננים, לא חס ושלום, לקרות את הראש של פרופסור מור יוסף. משווים את הממשלה לנאצית, את הדם שלהם על הידיים שלנו, וזה לא. אגב, יש יואל מרשק, אני שואל אותך, יואל מרשק, ארגון פנינו לשמש העולה, אומר שיש לו רשת של יישובים, קיבוצים ומועצות אזוריות שמוכנות לארח אלפי פליטים. למה לא ארחו אותם עד היום? לא, ואני ניסיתי לבדוק איתם, הם לא רוצים, אני אומר, לתנועה קיבוצית, אז מאיפה? אני רוצה לשלוח. אבל למה עכשיו, למה הם לא עשו את זה עד היום? למה אין בכל התנועה קיבוצית מסתננים שגרים שם? אחד אין. לא, אבל למה? לא יודע. הם צריכים לחכות שהמטוס ימריא? ב-2007 הם כבר אמרו שהם... לא יודע, לא, לא, זה לא ירשים קרוטים באמת, נכון? זה היה מיצג. אני חי איתו בשלום. חי בשלום. כן, לא יפה, מכוער, אבל דיברנו חופש הביטוי. לא, הם לא קרטו ראשים של מסתננים בזה. לא התכוונתי לזה. לא, לא היה קרטת ראשים. חיים זה בסדר. הרבה יותר מטריד אותי כל העצומות האלה שאני רואה של כל מיני, אתה יודע, קוסמטיקאיות, אקדמאים, מרצים לפה, מרצים לסופרים וכל מיני כאלה. שאתה קורא את הטקסט של העצומה ואתה יודע שאנשים שחתמו עליה לא מבינים שום דבר. כלום! כלום! הרבה מאוד שטויות בדברים, אלא זה יותר מטריד אותי. רגע, יש פה סוד לאיבה. לא, אבל הקוסמטיקאיות הן בעצמן מוציאות שחורים, אז על מה הם מוציאות? עכשיו, כמובן, זה היה רגע סטירי. זה היה רגע סטירי, והשמאלני צוחק. הימין בוכה. מותר לה לפרנקית להגיד את זה. כן, התאמר. אין לי איך להתעלות על זה. אתה יודע, כאילו, באמת, צריך לומר, תשמעו, לא. אבל יש משהו אחד שמרגיז אותי, וצריך להזכיר את זה כל פעם. אחד. אופה, הנה יש לנו כותרת. אחד, קטן, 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 קטן. באתי, הצעתי היום לבן אדם שריאנקי אותו קלמן. אמרתי לו, תשמע, אתם רוצים להסתיר אותם? בואו תאמצו מסתנן, תיקחו עליו ערבות. תיקחו אותו לוועדה לבדיקת הפליטות שלו. הוא יגור אצלכם בבית. שיחביאו אותו אפילו. למה? ייתנו לו חדר בבית. בואו נראה כמה ירוצו על הדבר הזה. ברישיון, כאילו לבוא להגיד, אתה רוצה להציל בן אדם מסתנן. מה אתה רוצה להגיד? הקיבוצניקים גזענים? לא, אני רוצה להגיד... לא, מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שהם פקה, פקה, פקה. זה מה שאני רוצה להגיד. שהמתנחלים ייקחו. למה אתה רואה אותם? אתה רואה אותם מגנים? היא צוחקת כל מיני.